שלום לכם, אני שי פרנקל מערוץ out 2 וברוכים הבאים לפרק הרביעי בסדרת מדריכי פרמייר. אוקיי, okay, אז בפרק הזה אנחנו נדבר על הגודל של הוידאו, על המיקום שלו, על התזוזה, על לסובב אותו ודברים כאלה שכולם נמצאים אם אנחנו נלחץ על הקליפ. כאן באפקט קונטרולס, בוידאו אפקט ובמושן. אז אנחנו נדבר כרגע רק על הפאנל הזה. אוקיי, אז אנחנו יכולים ללחוץ כאן, לכל אפקט בעצם אנחנו יכולים ללחוץ כאן, ואז אנחנו מכבים את האפקט או מדליקים אותו. זאת אומרת, אם אני אזיז את הוידאו, אני כרגע, <laughs> לא על הוידאו הנכון, בואו נמחק את זה, אם אני אבחר את זה ואני אזיז את הוידאו, ואז אני אוריד את האפקט, זה יחזיר את זה ל... למקורי, זאת אומרת, המקורי זה אם אני אלחץ פה על החצים האלה, זה מאפס את האפקט. אז אני יכול לאפס את האפקט כולו, ואז זה בעצם מחזיר אותי לא אותו מצב, אז בואו כדי שתבדילו. אתם רואים כרגע, הגודל הוא 73, המיקום משתנה, אז אם אני אאפס את זה... אז זה מחזיר את זה למצב המקורי. וכשאני מכבה את האפקט המושן, זאת אומרת התזוזה, אז זה גם, זה נראה בדיוק אותו דבר כאילו איפסתי את האפקט. אוקיי, אז כדי להזיז את התמונה, אני יכול פשוט לגרור את הדבר הזה לצד, ימין, שמאל, או ללחוץ ולקבוע איזה ערך שאני רוצה, וכרגע זה נגיד נמצא על האמצע. אני יכול גם את הציר הזה, שזה... ימינה זה יורד למטה, אם אני מזיז שמאלה זה עולה למעלה ואני יכול גם לקבוע את הגודל, אני יכול להקטין את הוידאו ואני יכול כמובן גם להגדיל אותו, אני יכול להגדיל אותו כמה שאני רק רוצה. אוקיי, בנוסף, אם אני אזיז את זה בחזרה טיפה למרכז אתם יכולים לראות, יש לנו כאן Uniform Scale זאת אומרת שהגודל נשאר קבוע כאילו אתם לוחצים Shift ומגדילים את זה אז אם אני אבטל את זה, אני יכול... למתוח את הוידאו, שיראה כזה, דבר כזה, או להפך, שהוא יהיה בצורה הזאתי. אבל בדרך כלל אתם רוצים שזה יהיה על V, אז פשוט תשאירו את זה על 100 ביחד עם זה, ואז אתם יכולים לשנות את זה. ושניהם גדלים ב... כאילו, גם האורך וגם הרוחב גדלים בצורה שווה. אוקיי, okay, עכשיו בנוגע לסיבוב, אני יכול פשוט לסובב את זה, ואתם רואים שהציר שעליו זה מסתובב זה הנקודה הזאת שאנחנו רואים פה. כדי ל... אם אתם לא רואים את הנקודה, אתם פשוט לוחצים על ה על הקליפ שאתם בחרתם, ואז אתם יכולים לסובב את זה על הציר של הנקודה הזאת. אם אתם רוצים להזיז את הציר, אתם יכולים נגיד להזיז את הנקודה לפה, שזה בעצם מזיז את כל הקליפ, אבל הנקודה נשארת באותו מקום. אז אם אני אשים את זה לדוגמה על אפס, אז כשאני אסובב, אז פשוט כל הסרטון זז על הציר הזה, של הנקודה הזאת, שזה ככה מגניב. וכמובן, גם פה אתם יכולים לשנות את המיקום של הציר הזה בלמעלה למטה וימינה שמאלה. אוקיי, הדבר האחרון שיש לנו כאן זה אנטי פליקר, שזה בסרטונים המאוד מאוד ישנים, כשהם היו באיכות גבוהה והיו מורידים את זה לאיכות טיפה יותר נמוכה, היו רואים... פסים כאלה של כאילו שכל הסרטון כזה פסים או הפוך כזה פסים כאלה. אה, פסים מאוד מאוד צמודים אחד לשני וזה היה מאוד מציק. אז אתם יכולים להעלות את זה לאחד שאחד זה הכי הרבה זה כאילו 100% ו-60% או 0 ואז זה אמור לבטל את הבעיה הזאת. אה, זה, התוכנה אמורה לבטל את זה בעצמה. השעון עצר הזה שיש לנו כאן בעצם קובע את האנימיישן זאת אומרת אנחנו יכולים ללחוץ ובעצם להזיז את זה כאן, ואז אם אנחנו נפעיל את זה... אז ראיתם שתוך כדי הסרטון הוידאו זז, ממש קצת, אבל כן. עכשיו, אנחנו לא ניכנס לזה מאוד לעומק, זה טיפה הרבה לעבור, אז כל הדברים בקשר לאנימציה, זאת אומרת, תזוזה, תזוזה <laughs> ושינוי של אפקטים תוך כדי הסרטון. כל זה יהיה בפרק הבא. טוב, אז זה היה הסרטון, אני מקווה שאהבתם ושזה עזר לכם. אם כן, אתם מוזמנים לעשות לייק, לעשות סאבסקרייב לערוץ, ולדעת מתי אני מעלה את הסרטון הבא. וכמובן, תשתפו את זה לחברים שלכם, אם אתם חושבים שזה יעזור גם להם. טוב, אז נתראה בסרטון הבא.